אני כשהייתי קטן, אז להורים שלי לא היה כסף. יעני, בגדים וזה היו קונים רק בחג. זה לא שהיו לנו 17 אחים, הייתי בן יחיד. בקיצור, ערב ראש השנה, אמא שלי חוזרת מהשוק, שמה את הסלים על השולחן, קוראת לי, יצחק! אני בא וזה, אני רואה על קולב, מכנסיים וחולצה לבן. מכנסי בגי כאלה, חליפה של איש. עכשיו, אני מההתרגשות, אני לא רגיל לזה, הלכתי למדוד, הסתכלתי בראי. ובלי לשאול את הרשות, ירדתי למטה, למה רציתי שכל הילדים בשכונה יראו את ההופעה שלי. מה זה בגדים לחג? מי רואה את זה? סבא, דוד, רציתי שכולם יראו את זה. קיצור, מפה לשם, אני יורד למטה, דופק סיבוב דאווינים וזה. זה ילד. מגיע למגרש, מאחורי הבלוק של חבר, אומר לי, שמע, איציק, יש טורניר נגד הבלוק של הקווקזי. כמו שאני, עם הבגדים הלבנים, נכנסתי לעמוד שוער. מתאבד שהיא, חבל לך על הזמן, קופץ על הבוץ, על הכל, רק שלא יהיה גול. פה לשם, לא דון, את זה, זמן עובר, נהיה 6 בערב. עכשיו, זה ערב חג. אני רץ הביתה. אני מגיע, אני רואה השולחן כבר ערוך, אנשים צריכים להגיע וזה. אמא שלי מסתכלת עליי, נהיה לה שחור בעיניים. הסתכלתי בראי, פתאום הבנתי למה. ישר לקחה אותי לחדר, הורידה לי את כל הבגדים, זרקה אותם למעלה בארון, והלתרה לי משהו ללבוש משנה שעברה. אבא שלי יוצא מהמקלחת, מסתכל עליי, מסתכל עליה, אומר לה, איפה החליפה החדשה? הבאתי לך כסף לקנות בגדים לחג. אני אומרת לו, תשמע, וזה, וואלה, בשביל מה לקנות בגדים לחג? זה עדיין טוב לו, משנה שעברה, הוא מתחמם, הוא אומר לה, אבל איפה הבגדים לחג? הבאתי לך כסף, מה עשיתי איתו? מספרות, איפה הבגדים לחג? בא אליה, קפץ עליה זהו, אחרי זה אני ברחתי משם, אבל... לא ישבה אחרי זה בשולחן של החג. הוא אמר לי כולם שהיא חולה. ויום אחרי זה עזבה את הבית. מה, ובן כמה הייתה? 6. כבר שם התחלתי לחרב לאנשים את החיים. זה לא אשמתך, אתה יודע. היית בן 6. ומאז לא ראית אותה? לא. אבל לא, אני לא... זה לא שאני רוצה לראות אותה או משהו. כי לא עוזבים ילד, מה, למה? לא עוזבים ילד. אתה יודעת, אחרי שהיא עזבה לא היה מי שיגן עליי ממנו. למה עזבה? למה השאיר אותי איתו? לא... תדעי לך שאתה בן אדם היחיד שמכיר את הסיפור על החג הזה.